אז מה קורה חברים? היום בסרטון אנחנו הולכים לבדוק אם אנשים יהיו מספיק אדיבים ונדיבים ויביאו להומלס כסף. עמדנו כאן במד"א כי זה אזור מרכזי ולבדוק אנשים אם הם יהיו מספיק אדיבים כדי להביא לנו כסף. מה קורה, אחי? פרה, למה אתה פה ככה לבד וזה? התמכרתי לסם, אתה יודע. בגלל זה אתה ככה בלי בגדים וזה? כן, מכרתי הכל תמורת עוד שחטה. יש לך אוכל? לא, אין לי כלום, המשפחה שלי גם עזבה אותי. רק הסיגרות נשארו לצידי. יש לך כסף? משהו? לא, משהו איזה, שאני יכול לעזור לך? הכל יצא לסם. טוב, אני איתך, אני רוצה לעזור לך. אז אני לא אתן לך כסף, כי אני יודע שתשתמש בזה בדברים אחרים. אני אתן לך אוכל בשביל שזה יעזור לך. אז בוא אני אעזור לך לקום, אחי. בסדר? בוא, תקום. תודה. בוא אני אעזור לך לקום. יופי, קח. תודה, תודה. בכיף, אחי, תהיה בריא, אחי. כל מה שתצטרך, אחי. הנה, בוא, אני מביא לך גם טלפון שיהיה לך, שאתה יכול תמיד להתקשר אליי. באמת? כן, אחי. קח. תודה, כל תודה מה רבה. שתצטרך, אחי, תמיד יהיה לך, אחי. דבר איתי. אני אהיה בעזרת השם גם אעשה לך עבודה. אני אסדר אותך, תודה. שאתה תצא מזה, וגם אתה תפסיק עם הדבר הזה. תודה רבה, אני מעריך אותך. יאללה. ביי, אחי, שיהיה לך יום טוב. ביי. מה זה? מי זה פה? גבר, שומע? כן, מה זה? למה אתה ככה לבד? סתם, התמכרתי לסם, אתה מבין? מה עם המשפחה וזה? אין, לא קיימת. לא קיים? לא, מה, אתה כבר ככה לכמה זמן אתה כבר ככה? 3 שנים. 3 שנים אתה ככה חי ברחוב? כן, אתה יודע, מרחוב לרחוב, מעיר לעיר. ואיך זה קשה? מאוד. איך אתה רוצה שאני אעזור לך במשהו? כאילו, אני בא לעזור לך, אין לי, אני אתן לך עכשיו אוכל, בוא, אני אתן לך אוכל, אחי. מה בגדים שתרצה, אחי. יעזרו לי. גם בגדים נורא בגדים, יעזרו לי, גם קר לי בגדים אני אעזור בלילה. לך, אחי. גם בגדים, אחי, אני רואה שמאוד יקר לך, אחי. כסף אני לא אתן לך, למה אני יודע שתשתמש בזה לדברים אחרים וזה לא טוב. אז קודם כל אני רוצה לעזור לך לקום פה. אני אעזור לך לקום. בוא, אחי, קודם כל ככה אני אתן לך אוכל, קח. אוכל תודה, תודה. בבקשה. עכשיו בוא אני אעשה לך ככה. בוא אני אלך לקנות לך גם בגדים, אחי. תודה. כנס לרכב. תרגיש חופשי, הכל טוב. בוא תצא איתי מהאוטו. זהירות. בוא איתי נלך לקנות לך בגדים, אחי, הכל טוב. בר מה שאתה רוצה, אחי, הכל עליי. מה שאתה אוהב, אחי. בוא אני אעזור לך, אחי. יש לי כמה בגדים שרציתי. בר מה זה שאתה רוצה, אחי. היום זה היום האהוב עליך. היום היחיד שאתה יכול להתפנה ככה. וואי, זה אתה יושב עליך טוב, אחי. יושב עליך, מה זה יפה. אתה יכול לקנות לי את זה? כן, אחי, בוא איתי לקופה. זהו, אחי, בדיוק עכשיו שילמתי לך. בוא איתי, אחי, אני אעשה לך גם קצת סיור, אחי, בעיר, ככה, שלא תודה. תרגיש לבד. גבר, שומע? כן, אני אסדר אותך עכשיו עובד, אל תדאג, אחי. תודה. אני אסדר לך עבודה, הכל.